בפגישה אחת עם הבחור הזה ששאל, הסרק פלט. בתוך פגישה אחת הבאת אותו למקום של, כאילו, למקום של הבורא, שעכשיו הוא יודע מה הוא רוצה? לא, הבורא לא יודע מה הוא רוצה. הבורא לא יודע מה הוא רוצה? הוא לא יכול לדעת מה הוא רוצה. כי לדעת, תבין, מה זה נקרא לדעת? לדעת זה לפי הגדרה מסוימת. אני יודע שאני רוצה ככה. נשאל מישהו, טוב, אני רוצה משהו, למה אתה רוצה משהו? תתחיל לתת לי סיבות. הבורא לא יכול לדעת מה הוא רוצה לפי סיבות, כי אין סיבות. כן, אבל הוא לא יודע מה הוא רוצה. אתן לך דוגמה. נגיד, בוא ננפץ עכשיו איזה מיתוס מאוד מעניין. בוא ננפץ מיתוס מאוד מעניין. אחד המיתוסים אומרים שהבורא יודע את כל מה שיקרה. נכון? הבורא יודע מה יקרה. עכשיו, למה הבורא לא יודע מה יקרה? למה הוא לא יכול לדעת מה יקרה? כי הוא עוד לא החליט מה יקרה. הוא עוד לא החליט, הוא עוד לא קיבל את ההחלטה. מחר, הוא יחליט מה לעשות מחר. מה, צריך עכשיו לתכן מה לעשות מחר? הוא לא עובד לפי תוכנית עבודה, אין לו איזה תוכנית עבודה מסודרת. זאת אומרת, טוב, עכשיו אני עובד לפי תוכנית. הוא עושה לפי מה שמרגיש לו באותו רגע. זה לא, עכשיו, כשאני אומר הבורא הזה, מה זה הבורא? זה ההוויה שמהווה אותנו, זה העני, זה כל אחד ואחד מפה זה הבורא, כן? כאילו מי שמקבל את ההחלטה בסוף אם יהיה רעידת אדמה פה או לא, זה כל אחד ואחד מאיתנו. כאילו העני של כולנו מחליט איך השיחה הזאת תתנהל. כאילו זה אני אחד שמחליט מה יתרחש. אנחנו מחליטים אם תהיה רעידת אדמה. העני שלך, תסתכלי, העני שלך מחליט מה קורה פה עכשיו. השיחה בינינו, בסדר. כל מה שקורה, כל מה שקיים בכל רגע. כן. לא, אז את לא הבנת. אמרתי אנחנו, לא התכוונתי אנחנו. אמרתי אנחנו, העני שלנו. מי זה את? מי את באמת? שאלת מי אני, מי את באמת? את ההוויה של המציאות. אני יודע שקשה לך להבין את זה, אבל תחשבי שבתוך חלום של עצמך, וכרגע מי שחולם את מה שקורה פה, זה את. את חולמת את מה שקורה פה. מה שאמרתי זה היה לגבי האלוהים, שהוא לא יודע מה יהיה. אני בעצם באתי להגיד שהאלוהים זה לא מישהו, זה ההוויה. שזה גם לא איזה הוויה אחרת, זה אנחנו, זה האני של כולנו, זה אותו אלוהים מפורסם שכולם מדברים עליו, משמיצים אותו לפעמים אליו בתלונות וכאלה. אבל כשיש משהו עכשיו, כן. כן, אבל שהוא לא מחליט, אבל הוא מחליט ברגע, נכון? הוא גם מחליט שיהיה רגע. אז כשהוא החליט ברגע, אחרי שהוא החליט שיש את הרגע, אז הוא גילה בתוך ההחלטה הזאת שהוא כבר ידע את זה מראש? אין דבר כזה אצלו מראש, הוא עוד לפני המראש. אין אצלו, הוא בבת אחת עושה את הסוף. אין אצלו אדם מראש עדה לפני עדה אחרי. הבבת אחת הזה, אבל הוא לא יודע אותו באותו בבת אחת? אני אגלה לך סוד, מצידו הוא גם לא, לא רק שהוא לא יודע מה יהיה, מצידו גם לא יהיה. זאת אומרת, כי מהפרספקטיבה שלו גם אין זמן בכלל, גם האירועים לא מתרחשים. מה שיש? מה שיש, הוא יודע מה שיש? תראה, זה מורכב, אבל בוא נלך בפשוט, כי זה יותר מורכב מזה. אבל בפשוט הוא אפילו לא יודע שאתה קיים. מבחינתו אין אתה. אין, אתה שקוף לגמרי, אתה לא קיים. זה כמו שאמרנו בפרספקטיבה של המקום, אין פה שום דבר, כאילו אין פה כלום. יש פה רק מקום. עכשיו, הפרספקטיבה של הבורא, גם אין מקום וזמן. יש רק אחדות. יש רק הוויה שמהווה את המקום והזמן. שאנשים שמדמיינים כלום, הם מדמיינים מקום ריק. אבל זה לא מקום ריק, זה עוד לפני המקום הריק. זה עוד בלי המקום בכלל. תבין, מהפרספקטיבה שלו, גם, הוא לא יכול לדעת מה יהיה, כי הוא גם לא רק שהוא לא יודע מה יהיה, הוא גם לא יודע מה קורה. יש לי ספק אם זאת הפרספקטיבה היחידה שלו. אמרתי לך, זה יותר מורכב מזה. זה יותר מורכב מזה.